שלום לכולם, אנחנו מציגים כאן תוכנה חדשה בשם Sketch to Code מבית אנימה. מה שאנחנו רואים כאן זה Sketch, יש פה עיצוב של אפליקציה מאוד נחמדה. אנחנו נעשה עכשיו אקספורט לקוד. לחץ פה, התוכנה כרגע מייצאת את העיצוב לקוד, ונסתכל כאן, יש לנו את תוכנת Sketch to Code שממתינה לעיצוב. בינתיים אוקיי, עכשיו Sketch to Code מעלה את זה והקוד מוכן. מה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו זה או preview על הטלפון או push to GitHub. נעשה push to GitHub. מה שבעצם קורה, ה-Sketch to Code הופך את העיצוב שלנו לפריימוורק של iOS, שמתכנתי iOS יכולים בקלות להטמיע בתוך האפליקציה בעזרת package managers כמו CocoaPods או Carthage. עכשיו אני אוריד את העיצוב, נפתח אותו ב-Xcode ונראה איך זה נראה כסטורי בורד וכקוד. אז פה אנחנו רואים את הפריימוורק שנוצר. אם ניכנס לסטורי בורד עצמו, אנחנו נראה את שני המסכים. אז יש לנו פה את המסך הראשון וזה המסך השני. ככה הם נראים באקסקוד, וזה סקאץ'. עכשיו אנחנו יכולים גם להריץ את הדוגמה. נבחר סימולטור אייפון 6 ונריץ. אקסקוד בונה את התוכנה. אפשר לראות שהקוד פה הוא קוד פתוח. מתכנתים יכולים לשנות את הקוד. בואו נראה את הסימולטור. והנה התוכנה. תודה.